כל הפריטים האלה הזמנתי מסין בחודש ינואר ונשארתי סופר מרוצה. הפריט הראשון זהו תיק אור מושלם. תראו איזה ביצוע מהמם. האור שלו ממש יפה ונעים למגע. נפתח בצורה הזו ויש פה שני תאים. הוא מתאים למלא לוקים. פשוט מושלם. גם לחורף, גם לקיץ. מתאים פשוט להכל. הפריט השני שאני נשארתי סופר מרוצה, נעלי סניקרס האלה. תראו איזה צבע מהמם. יושבות מושלם על הרגל, נוחות בטירוף, איזה מושלם. כמובן יש מלא צבעים לבחירה, בחרתי את הצבע שאני אוהבת. הפריט הבא, בסוודר, תראו איזה מושלם הוא. הוא ממש ארוך, ככה שהוא גם מתאים לבנות גבוהות. תקשיבו, הוא כזה כיפי. באמת הייתי יכולה לגמרי להזמין מידה פחות, אבל מצד שני אני גם אוהבת שהוא כזה אובר. יש גם כמה צבעים לבחירה. תקשיבו, ממליצה, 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 במיוחד עכשיו בתקופת המעבר שעוד מעט תגיע. באמת ממליצה בחום. נמשיך לפריט הבא. והפריט הבא זוהי חליפת סריגה מהממת הזו. רק תראו איזה בד מושלם יש לה. אתן לא מבינות עד כמה היא נעימה לגוף. יש לה הרכב בת מעולה, משולב ב-50% ויסקוזה, שסופר נעים לגוף וכיף להיות איתו. בתקופת המעבר, חליפה שפשוט חייבת להיות אצלכן בארון. יש כל מיני צבעים. אני אזמין לעצמי גם במדיום בצבע אפור. את זו הזמנתי בלארג' ולדעתי היא טיפונת גדולה עליי, למרות שאני גם אוהבת. תתאים גם לבנות גבוהות, תראו איזה נכנס ארוך. ממליצה בחום. והפריט האחרון והאהוב עליי זו הפיג'מת פלנל הזו. תסתכלו איזה בד נעים, כיפי. יש במלא צבעים לבחירת דגמים, צבעים, כל מיני וריאציות. סופר מרוצה. אלה 5 הדברים שאני הכי אהבתי בחודש ינואר. אם גם אתן רוצות את הכישורים, תרשמו לי בתגובות רוצה קישור ואני אשלח לכם בפרטי. ותמשיכו לעקוב. ביי!